הסטודנט אמור ללמוד, וזה גם חוסך ממנו את ההזדמנות ללמוד. ג'וואד, אני רוצה קודם לשאול אותך שאלה כללית, זאת אומרת, מעונות, סטודנטים ערבים, זה משוואה קבועה. תמיד יש בעיות, אין, לא מקצים מספיק דירות לערבים. מה גרם לכם בעצם לצאת למאבק, ומי בדיוק מנהל את המאבק הזה? תסביר לנו, בבקשה. חשוב לי להבהיר קודם שזה לא רק מאבק של הסטודנטים הערבים, וזה לא מאבק שמתנהל רק על ידי הסטודנטים הערבים. זה מאבק שהוא מאבק סטודנטיאלי, שהסטודנטים באופן כללי, גם ערבים וגם יהודים, נפגעים ממנו, נפגעים ממהלך ההפרטה, אבל האוכלוסייה הפגיעה ביותר היא האוכלוסייה של הסטודנטים הערבים, ואוכלוסיית סטודנטים מהפריפריה. ג'וואד, תסביר לי איך בעצם המהלך הזה של ההפרטה, שזה מושג מאוד רחב, תסביר לי איך הוא בפועל פגע בסטודנטים וביכולת שלהם להשיג מעונות. התוצאה של ההפרטה זה שהמחירים עלו בין 50% ל-200%, תלוי באיזה בניין אנחנו מדברים. בהסכם של האוניברסיטה מול חברת שיקון ובינוי, הסכם ההפרטה בעצם למעונות, הוסכם שמספר המיטות יצומצם במעונות. על ההתחלה צמצמו 128 מיטות בכך שהפכו חדרים זוגיים לחדרים פרטיים באחד הבניינים. ובנוסף לכך הכפילו את מספר המיטות, את המכסה של הסטודנטים הזרים, הסטודנטים מחול, ובכך נוצר מצב של מחסור בכ-250 מיטות מסטודנטים מקומיים. חלק מההסכם של האוניברסיטה מול החברה היה זה שהחברה תכפיל את מכסות הדיור לסטודנטים, על ידי כך שיבנו בנייני מעונות חדשים, מה שנקרא קמפוס בירושים. הבנייה עכשיו מתעכבת, אלו אומרים לכל הפחות ואלו אומרים לכל היותר 3 שנים, עד שיסיימו. עוד 3 שנים. לכל הפחות או לכל היותר. איך מסתדרים בינתיים הסטודנטים? לכן אנחנו קראנו לתקופה הזאת תקופת ביניים. בתקופת הביניים הזאת האוניברסיטה לא הציעה שום אלטרנטיבה לנפגעי המעונות, לנפגעי המצב שנוצר. ולכן אנחנו באנו בדרישות שעד שהקמפוס החדש ייבנה, אני לא יודע מתי, אנחנו רוצים שהאוניברסיטה תבוא בפתרונות קונקרטיים לנפגעים. מה הפתרונות שאתם מציעים? כאקט מיידי, כפתרון מיידי, אנחנו מציעים שהאוניברסיטה תפנה לבעלי דירות פרטיות, למזכירים, ושהיא תזכיר דירות, כמובן בסבסוד, במימון של האוניברסיטה, ותזכיר אותם לסטודנטים. זה יכול לפתור את הבעיה מכמה סיבות. כמובן שזה יפתור את המצוקה של המעונות, של הדיור הספציפי, וכמובן זה יכול להקל על הסטודנטים ערבים במיוחד שנתקלים בגזענות בשוק הדורסני של התל אביבי. מצד שני, אנחנו מציעים שהאוניברסיטה תגדיל את מכסת מלגות הדיור באופן פרופורציונלי להתייקרות בשוק, שוק הדירות. יש מי שמקשיב לדרישות האלה? המאהל והצעדי המחאה שאנחנו מבצעים, אני חושב שאנחנו יכולים לקרוא לזה יצירת לחץ. ואני חושב שאנחנו יכולים עכשיו להגיד שהאוניברסיטה התחילה להזיז את העניינים והתחילה לחשוב באופן רציני, לשקול פתרונות מיידיים למצוקה. אחרי הדיון שהיה בכנסת, וכמובן הוועדה בכנסת נתנה אולטימטום לאוניברסיטה שתבוא ותציג את הפתרונות שלה באופן רשמי. אנחנו אמורים עכשיו לשבת עם המנכ״ל, להיפגש איתו, המנכ״ל של האוניברסיטה, להיפגש עם המנכ״ל ולהציע את לדון בפתרונות המוצעים, וכמובן על מנת לצמצם את הנזקים שנוצרו השנה. ג'וואד, אנחנו מאחלים לכם בהחלט הצלחה בפגישה עם המנכ״ל של האוניברסיטה והצלחה במאבק. תודה רבה שהיית איתנו. ביוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. מאז כניסת האינטרנט לחיינו חלה תמורה משמעותית בפעילות של ארגונים חברתיים בארץ ובעולם. שינוי מקוון, כלים והזדמנויות לשינוי חברתי באינטרנט, הוא כנס של שתיל שיעסוק בכלים האינטרנטיים העומדים לרשות הארגונים בדרך ליצירת השינוי או ההשפעה אותם הם מבקשים להשיג.
בכנס יהיו 8 הרצאות בנות חצי שעה בנושאים מגוונים כגון איך משיגים שינוי פוליטי באמצעות בלוגים, יצירת קמפיינים מרגשים ומוצלחים, שימוש בכלים טכנולוגיים למאבק חברתי, רשתות חברתיות לארגונים חברתיים, טרנדים בקבלת תרומות ברשת, אפליקציות בסלולר ועוד. יום שני, 20 בדצמבר, בשעות הבוקר, סמינר הקיבוצים תל אביב. התנועה הגדולה למען זכויות האדם, ערה לגמרי. מצעד זכויות האדם השנתי יתקיים ביום שישי, 10 בדצמבר, לציון היום הבינלאומי לזכויות האדם. במצעד שיתקיים בתל אביב, מצעד למען כל זכויות האדם לכל בני האדם, למען הדמוקרטיה, במחאה על גלי הגזענות, על הכיבוש, על הפערים החברתיים, על האלימות הגואה נגד נשים, על סתימת הפיות וצמצום חופש הביטוי. בואו לצעוד איתנו כדי להראות כמה אנחנו גדולות וגדולים ביחד. יום שישי, 10 בדצמבר, בשעה 11 ברחובות תל אביב. כל הפרטים לרבות הסעות מרחבי הארץ באתר המצעד. רק ועידה אחת תקבע את סדר היום של 2011. זוהי כותרתה של ועידת ישראל לעסקים שמפיק עיתון העסקים גלובס. ב-17 בדצמבר יקיים כנס אלטרנטיבי לכנס של בעלי ההון, כנס סוציאליזם 2010, שמיועד לאנשים עובדים, לסטודנטיות, לנוער, לפנסיונרים, ליהודיות, לערביות, לנשים, לגברים, לסוציאליסטים, לפעילים חברתיים, לפעילי איגודים, לפעילות בשכונות, לפעילי סביבה, לפעילות נגד הכיבוש ולמען שלום שוויוני. שלום לרוני טל ממאבק סוציאליסטי. שלום הדס. ספר לי קודם, מהו מאבק סוציאליסטי? מאבק סוציאליסטי זה בעצם ארגון של נוער, סטודנטים, עובדים, פנסיונרים, שנאבקים ביחד למען פרנסה, כנגד דיכוי, כיבוש, לאלטרנטיבה לקפיטליזם. בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות בארגון שלנו זה לבנות איזושהי תנועה אלטרנטיבית, איזשהו ארגון, ארגון פוליטי אלטרנטיבי שיוכל לייצג את כל מעמד העובדים, יהודים, ערבים, סטודנטים, פנסיונרים, ולקחת את המאבק שלהם קדימה. זה נשמע מאוד יפה ומעניין מה שאמרת, אולי קצת אוטופי, אז אתה יכול קצת להסביר בפועל מבחינת היום-יום שלנו, איך זה יכול להשתלב? ודאי, המשבר הכלכלי האחרון שהיה, שתקף מדינות באירופה ואת ארצות הברית, וגם בארץ עוד נזכה לראות גלים שלו, טרף את הקלפים מחדש מבחינת קפיטליזם. עובדים וסטודנטים שעד היום קיבלו תשובות של אין כסף, הראו את הממשלות מזרימים מיליארדים של כספים לטייקונים ולחברות גדולות, ובאמת הרבה עובדים וסטודנטים בעולם מגיעים למסקנה שחייבים להיאבק. תראו בצרפת כאילו איך אנשים נאבקים שם והשביטו את המשק, להעלות שכר מינימום למען פנסיות. סטודנטים בכל רחבי אירופה נותנים מאבק מאוד לוחמני שאפשר ללמוד ממנו הרבה מאוד. ובעצם הרבה אנשים עכשיו מעלים על סימן שאלה באמת, האם קפיטליזם הוא באמת מה שיכול להביא לנו את הפתרון לדברים שלנו, ומחפשים אלטרנטיבות. וזה באמת אחד המטרות גם של הכנס, ליצור דיון משותף ולחפש את האלטרנטיבה הזאת. יש כל מיני גישות לאיך אפשר להיאבק על זכויות ועל הדברים שנכונים לרוב האוכלוסייה. וזה מעניין באמת איך בחרתם את השם הזה, מאבק סוציאליסטי, שזה יכול לעורר איזשהו אנטגוניזם, ואולי זה משהו שקשור גם לכנס, אולי חלק מההצעות שאתם הולכים להציע. זה נכון מאוד, אנחנו שמים את הדגש על מאבק, כי אנחנו מאמינים שרק דרך מאבק באמת אפשר להגיע להישגים. אם נגיד נסתכל על ההסתדרות, שבראשו עכשיו נמצא אופר עיני, שהוא הולך על דרך של דיבור עם המעסיקים ושקט תעשייתי, זה רק מגיע, לא נותן לנו הישגים. ובאמת כל דבר שיש לנו היום, משכר מינימום, 8 שעות עבודה, זכויות נשים, כולם הגיעו על ידי מאבקים של נשים יצאו ונתנו את הטון שלהם קדימה והתארגנו למאבק בעצם. מי הולכים להיות הדוברים בכנס בעצם? הכנס הולך להיות באמת עם המון נציגים של המון עובדים ושל ארגונים פוליטיים. הולך לכלול אנשים מהנהגת כוח לעובדים, כמו איתי סבירסקי, עמי וטורי. הולכים להגיע גם אנשים משוברים שתיקה, מלוחמים לשלום, מארגון מוסאווה, שוויון, נציגי עובדים, יושב ראש ועד של עובדי אקרשטיין, יושבת ראש ועד של מטפלות המשפחתונים, ובעצם רשימת דוברים מאוד גדולה שאפשר לראות אותה באתר שלנו, או להתעדכן איתנו בפעילות דוכן. תודה רבה רוני. נתראה בכנס. נשף על פי תהום הוא אירוע מיוחד של הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, שהתקיים בתיאטרון הערבי עברי ביפו, לציון היום הבינלאומי לזכויות האדם. שלום לדניאל מרגלית, מהוועד הציבורי נגד עינויים. שלום הדס.
ספר לנו קצת על הוועד ומה מעסיק אתכם במיוחד לאחרונה. הוועד נגד עינויים הוא ארגון לזכויות אדם שפועל ב-20 שנים האחרונות. הוא ארגון זכויות אדם שמתעסק בכל הזכויות, הוא ספציפית ומתמחה במניעת עינויים. לאחרונה, אם שמעת על זה בעיתונים, התפרסם שהמבטן מבקר תלונות נחקרים בשבק, הוא עבר למשרד המשפטים. זה הישג מאוד גדול, זה דבר שאנחנו מאוד מרוצים ממנו. מבקר תלונות נחקרים בשבק הוא בעצם מי שקובע אם להגיש תלונה או לא להגיש תלונה נגד חוקר שהיה מעורב בהתעללויות או עינויים. אנחנו מאוד מקווים בוועד שהשינוי הזה לא יהיה למראית עין בלבד, אלא שהוא יהיה אפקטיבי ושבמקומו החדש במשרד המשפטים הוא ימצא לנכון לפתוח חקירות נגד חוקרים שמעורבים בעינויים והתעללויות. אז מה האירוע שאתם הולכים לקיים עכשיו? קוראים לו נשף על פי תהום, ולמה השם הזה? הוועד התחיל בשנה שעברה במסורת קיום אירועים גדולים לכבוד יום זכויות האדם הבינלאומי שמתקיים ב-10 לדצמבר בכל שנה. בשנה שעברה השם היה נשף הסוכן החשאי והיועץ המשפטי, שהוא התכוון ספציפית למה שדיברנו עליו מקודם בעצם למובטן, לעובדה שהיועץ המשפטי בוחר באופן עקבי שלא להגיש תלונות ולא לפתוח בחקירות נגד חוקרים שמעורבים בעינויים והתעללויות. השנה הקונספט הוא קצת אחר. נשף על פי תהום נבחר בגלל שאנחנו מרגישים שבאיזשהו מקום החברה קצת מנומנמת פה בישראל, ואנחנו עומדים על פי תהום עם כל ההצעות המאוד אנטי-דמוקרטיות שעומדות בכנסת, עם הגזענות שגוברת, עם האלימות שגוברת. וכן, השם הזה בא בעצם להמחיש שאנחנו בכל זאת מקיימים נשף לכבוד יום זכויות האדם, והוא על פי תהום. אז אנחנו רואים ככה תמונות ברקע מהנשף בשנה שעברה. אתה יכול לספר קצת מי יהיה השנה, מי מופיע? כן. קודם כל אני אומר שהנשף יתקיים ב-9 לדצמבר בתיאטרון הערבי עברי ביפו. ינגנו שם מספר אמנים וינמו מספר אחרים. בין המופיעים יהיו דן טורן, סגול 59, הדר הלוין הרדי, איתמר רוטשילד, יט ג'אד נאמן ועוד אחרים. זו נשמעתי דרך מעניינת להתמודד עם נושאים מסיביים כל כך כמו עינויים וזכויות אדם. אני אשמח להיפגש שם. תודה רבה. תודה חדס. עד כאן התוכנית העשירית של סדר חברתי. נסיים עם שירה של רות דולורס וייס מהופעתה בטקס האלטרנטיבי לזכרו של יצחק רבין. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. תנו אלינו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק. להתראות בתוכנית הבאה. למלך אין כתר ושבעה ימים אביב בשנה וסגריר וגשמים כל היתר אך שבעה ימים הורדים פורחים ושבעה ימים הטללים זורחים ושבעה ימים חלונות פתוחים וכל קבצנייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב וכל קבצנייך שמחים רק שבעה ימים חגים בשנה